נשאר בקיבוצים ונשמע על עוד מקום שאפשר לבקר בו. אנחנו נעבור למקום, אני בכוונה בחרתי שני מקומות ש די שחקנים ראשיים בענף, ומקום אחד שהוא בעל מיקום מאוד אסטרטגי, הוא נשאר עוד באירוח הקיבוץ של פעם. היתרונות שלו, ואנחנו נדבר עליו ברגע זה, זה קיבוץ מחניים, פינה שהיא פינה שקטה, מדליקה, שיושבת במרחק של 3 קילומטר מראש פינה, אז אתה מקבל פעם אחת יישוב חצי עירוני, כבר המושבה ראש פינה תפסה נופח של עיר לכל דבר, בתי קפה, פאבים, תרבות לילה שמה לא רע בכלל, מרכזי חנויות גדולים. זה פעם אחת, ופעם שנייה קרבה לכל הנחלים ולכל נקודות החמק, דין זה הירדן ורמת הגולן, ובאמת עשרות סוגים של אטרקציות. מיקום נהדר, הקיבוץ עצמו יושב באחד ממקומות הגינון החזקים ביותר. מאוד מגונן, מאוד מרשים, עם, כמו שאמרנו, בריכה שהיא מרשימה מאוד וגדולה, פאב מקומי שהוא פאב קיבוצי כיפי שפתוח רוב ימות השנה, ובנוסף לזה חדרים, שהם חדרי, אומנם חדרים לא בלבל הגבוה, אבל הם חדרים אסתטיים, נקיים, משופצים, מתוחזקים, וזה, אני הייתי יותר לעומת נופי הבשן, שנופי הבשן הוא נותן גם למשפחות וגם לזוגות, זה רוח יותר משפחתי, זה כמו שאמרנו, מתשעות גדולות, הרבה... בכלל האירוחים הכפריים או הקיבוצים הם מתאימים הרבה פעמים למשפחות בגלל המשטחים הגדולים שנמצאים מסביב. נכון, נכון. וזה היתרון היחסי שלהם, וכשאחד כזה קם ומרים יחידה ברמה מאוד גבוהה, אז הוא עולה ליגה אחת מעל, כי כל הדברים הכלליים או הציבוריים הם תוספת לחוויה האירוחית, וזה לגבי קיבוץ מחניים שהוא מרשים, המיקום שלו הוא נהדר.